בעולם הקורונה של היום, אנשים נאלצים לשתף את הכלל במיקומים בהם שרו, וזאת על מנת למנוע את התפשטות הנגיף. מידע זה הוא מידע אישי, שלפעמים אנשים מעדיפים להסתיר. תארו לכם עולם בו ניתן לדעת מי צריך להיכנס לבידוד, וזאת מבלי שהחולים המאומתים או אלה שהיו איתם במגע יצטרכו לחשוף את המיקומים בהם שרו. בקיצור, מה שאתם צריכים לדעת זה שבמחקר שלי התעסקתי בדיוק בבעיות כאלה. בעיות בהן לקבוצת משתתפים יש רצון לשתף במידע אישי, אך מבלי להיחשף. בעיות כאלה נקראות בעולם ההצפנה בעיות חישוב רב משתתפים בטוח, או באנגלית בעיות MPC, Multi Party Computation. כיצד עשיתי זאת אתם שואלים? באמצעות פרוטוקול חדשני שפיתחתי, המתבסס על מערכת ההצפנה האסימטרית RSA. המחקר מראה שפרוטוקול מבוסס RSA יכול להוות פתרון יעיל יותר מחלק מהפרוטוקולים הנמצאים בשימוש כיום. המחקר שלי הניב תוצאות המקדמות את עולם ההצפנה ומאפשרות לתהליכים המשתמשים במידע אישי וחסוי להתבצע בצורה יעילה יותר.